לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל, או תלמד לתת. שלום, יש לנו חניכים בסניף שאנחנו ממש רוצים להוציא אותם למחנות קיץ השנה. המחנות קיץ זה חוויה מדהימה, זו חוויה שכל ילד לפי דעתי צריך לחוות אותה. אתה יוצא עם חברים שלך, עם מדריכים, מטייל בארץ, חווה חוויות מדהימות, ולי יצא להוציא חניכים שלי והם חוו חוויה באמת מדהימה, והתגבשנו. הסניף תופס מקום מאוד מרכזי ומשמעותי בחיים של כולנו, גם של החניכים, גם של המדריכים, ויש קשר מאוד אישי ועמוק בין החניכים למדריכים, שרק נבנה עם הזמן, ברוך השם. כל אחד פה יכול להיכנס למשפחה שלנו ללא שום הבדל, אנחנו לא שופטים אותו, אנחנו מקבלים פה את כולם. מחנה אתה מקבל דברים אחרים שאין בפעולה. אתה משיג מטרות שקצת קשה להשיג בסניף. יותר נכון, אנחנו רוצים לגבש את הסניף, לגבש את השקל. חשוב לי שכל החניכים שלי יצאו, כי במחנה מאפשר לי הזדמנות להכיר את החניכים בצורה שונה, מעבר למקום הנוח שלהם. זה מאפשר לי לגבש את השבט, זה מאפשר לי לחבר אותם לתנועה. אבל בסניף יש גם כל מיני פעילויות, כדוגמה מסורת ומחנות של בני עקיבא, שזה גם מוסיף מאוד מאוד לגיבוש ולאווירה של החניכים, אבל חלק נכבד מהחניכים לא יכול לממן את הכסף כדי לצאת לכל המחנות. עכשיו בקרוב בקיץ עומד להיות את מחנות הקיץ של בני עקיבא, והרבה חניכים רוצים לצאת, אבל רובם אין את האפשרות לממן את הכסף. אז בזאת אנחנו פונים אליכם ומבקשים את עזרתכם, ותבואו ותתרמו ותעזרו לחניכים שלנו לצאת וליהנות במחנה קיץ. 4. את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד לתת.